הפרויקט הזה בעצם התחיל לפני 42 שנים, 1978, אבל הרקע לפרויקט זה האהבה שלי למוזיקה יהודית ותפילות. הייתי עובר לפני התיבה בבתי כנסת כל החיים, מאז שאני נער צעיר. וגם אהבתי בבית עם אמא ואחר כך עם הילדים שלי לשיר פיוטי שבת, זמירות שבת. אבל מה שקרה ב-1978, בטווח של איזה 3 שנים, משהו כזה, לא יודע, פתאום הגיעו לי ניגונים חדשים לזמירות השבת. מה זה הגיעו? אני לא יודע, הלחנתי, המצאתי, אני לא יודע באיזה פועל להשתמש. ומה שיצא ב3 שנים האלה, אלה מנגינות, לחנים חדשים, לכל זמירות השבת הקלאסיות, יערי בון, דרור יקרא, צור משלו, שיר המעלות. עכשיו, אני לא מוזיקאי מקצועי, אני קצת יודע לכתוב תווים, אבל לא ישבתי אפילו לכתוב את התווים. ומה שעשיתי כדי לשמר את זה, זה שרתי את זה לתוך איזשהו סליל של טייפ, ובעיקר שרתי את זה בשבתות עם הילדים. זה פה איפשהו בראש נקרא לי המחשבה שאולי צריך לעשות עם זה משהו, לא כל כך כדי לפרסם את זה החוצה, אלא יותר כדי שזה יישמר בצורה סבירה. יצא לי לפגוש 3 או 4 מוזיקאים, זמרים, זמרות, ושאלתי אותם, הם מוכנים לקחת את זה ולעשות מה שהם רוצים. תעבדו, תשירו, תכתבו את התווים. חופשי, רק שזה יהיה. ולא יצא מאף אחד מהאינטראקציות האלה שום דבר. עד שלפני 7 שנים ו-8 חודשים, משהו, אני חושב דצמבר 2018, כן. הגעתי עכשיו אני חושב אפשר להגיד ידידי היקר והחמוד עידן טולדנו, שהופניתי אליו על ידי ידידה טובה אחרת, שזאת אחינועם ניני, גם יש קשר משפחתי ביניהם, אבל אני הגעתי לעידן, שלחתי לו, אני חושב במייל, כמה כאלה קטעים שאני אשאר פשוט לתוך הטלפון, וכמו בעבר, התגובה הייתה יכולה להיות לא מעניין אותי, התגובה הייתה יכולה להיות נחמד מאוד, אולי אני אחשוב על זה, אבל הוא הגיב אחרת. אתה זוכר? אני זוכר ששמעתי את זה, ומאוד אהבתי. להפתעתך הרבה. כן, ואתה זוכר, קבענו פגישה, נפגשנו פה ליד הבית שלו, בבית קפה כזה, בבוקר, ודיברנו, ומה עושים עם זה, איך עושים וכו'. לא זוכר מה ענית על המקום, אבל במשך הזמן שהתחלנו לעבוד, אתה אמרת, אתה תשיר, אתה תשיר. לא כל כך האמנתי לו שזה אפשרי, אבל בסוף זה יצא ככה. אז לי לא היה ספק שאתה תשיר למעשה. אני שמעתי את הדרך שאתה שר ואת הסלסולים המיוחדים שלך, שאמרתי, אין שום סיכוי שמישהו אחר יעשה את זה כל כך כל כך, נכון. כל כך נורא, כל הסלסולים האלה. כל כך אותנטי כמו שאתה עושה את זה, ואכן כך היה. קיבלתי את החומרים והאזנתי להם האזנה עמוקה, זאת אומרת, הייתה האזנה ראשונה שהאזנתי ככה בשביל, אתה יודע, כמו שאתה קורא איזה ספר או שיר, אתה קורא אותו כמה פעמים בשביל להגיע לעוד רבדים, אז אמרתי, וואלה, זה לא יכול להיות שהלחנת את זה, זה מוזיקה עממית, מסורתית. אמרתי, יש פה חומר שהוא חומר עממי לכל דבר. אבל סתם שרתי לטלפון בלי כלים וגם מהר כזה. זה היה, אתה יודע, באתנומוזיקולוגיה, כל האינפורמנטים שאנחנו מקליטים, זה החומר הכי טוב. זה האותנטיות. אתגר אותי גם לחשוב איך אני מלביש, באיזה סמלות ובגדים אני מלביש את כל השירים האלה שהגיעו אליי עירומים, שזה תמיד, תמיד כיף לעשות. הצאצאים של הילדים והנכדים לא יודעים מהפרויקט הזה. זה אמור היה להיות, האלבום הזה היה אמור להיות מתנה להם ממני ליום הולדת 70 שלי, שחל לפני חודש וחצי. קורונה, העניינים הזה קצת נדחה, אבל זה עדיין
זאת עדיין הולכת להיות מתנה בשבילהם. אני התחברתי אליך באופן אישי מיד. זאת אומרת, זה היה, אם זה זוגיות, זה אהבה ממבט ראשון. אבל זה שיתוף פעולה, אני בשנייה הראשונה אמרתי, זה היה בן אדם. אז אני חושב שאם אתה לא היית מתלהב, אז בסדר. אז הייתי הולך לדרכי, אבל... ואנחנו עובדים על זה שנה ושמונה חודשים. ממש עכשיו, השבוע, זה נגמר סופית. אחרי כל הצרות שעשיתי לך עם כל התיקונים שביקשתי. מה הידידות מנוחתך, את שבת המלכה, בכן נרוץ לקראתך, בואי קלה נסוחה. הייתי פשוט נפעם כשהקלטנו בסוף אחרי כל העיבוד וההחלטות איך עושים. כן. ואני רואה איך זה קורה, ואני אומר, זה לא יכול להיות שזה התחיל מהדבר. לאן זה הגיע? זה שם הניקולים. כן, זה היופי של מוזיקה, אני חושב, וכמובן בזכות הרבה, בזכות הנגנים הנפלאים. נגנים. גם ההחלטה להכניס את מיכל בתור קולות רקע בשלושה שירים, קולות שניים, ושדרג את שלושת השירים האלה. מקסים, מקסים. זה פשוט באמת תוספת מדהימה, אבל... לא יודע מי היוזם של הרעיון, מיכל עוד אביב, אבל... בצלם. קו-פרודוקציה. אבל זו תוספת מדהימה ובאמת משדרגת. אני אמרתי שזה מזכיר לי הפקות של ליאונרד כהן, ככה עם כל המלאכי ברקע. פשוט פרויקט נפלא. אני חושב גם שיש פה ערך, פרויקט כזה שצריך להיות בארכיון הספרייה הלאומית. זאת אומרת, יש פה ערך... לאומי, תרבותי, זה ממש נכס. ולך תדע, אולי עוד כמה שנים זה יהיה על התמלוגים, על שם עממי, ולא על שמך. עממי, כך שנקרא, כן. הרעיון היה לגשת לזה כמו מוזיקה עממית, מסורתית, אבל מוזיקה קאמרית, הייתי אומר, ואקוסטית בעצם. אין פה כלים חשמליים, הכל כלים קאמרים אקוסטיים. ומפה גם גזרנו את ההקלטה שהיום בקושי מקליטים בצורה כזאת בלייב, כולם בחדר אחד. להתענק בתענוגים הרבונים מוסלם ובדגים הרבונים מוסלם ובדגים הם עושים טייקים עד שיוצא טייק שאנחנו פחות... כן, לא עושים את זה הרבה, כי אני זוכר ש... זה מאוד לא מקובל. היום עושים ליירס, שכבות, כל אחד בא... כל אחד בא עם האוזניות ומקליט. מקליט על השני, זה הרבה יותר נוח אגב, אבל חסר בזה איזה סוג של חום או דינמיות חיות כזו שיש בשירים האלה, שהם גם לא... הם לא כל הזמן מונוטונים, את יודע, על מקצב אחד או על קצב אחד, הם כל הזמן מין, יש להם דינמיקה מאוד מיוחדת, אז היה חיה וכל... והיו כמה פעמים שדברים שלי נראו, שכאילו הקצב פתאום קופץ או זה, אני אומר לו, בוא נעשה, תקפצ'אץ' פה, תמתח קצת, כי החסרתי פה חצי פעימה. ואני חושב שכמעט בכל המקרים האלה, חוץ מאיזה אחד או שני, אתה אמרת, זה בגלל ששים את זה בחי, הבלמישים הקטנים האלה, הקטנים הקטנים האלה הם חלק מהצבעוניות של ההקלטה. לגמרי. וזה אחד ממיליון דברים שלמדתי, ממך ומהנגנים, תוך כדי כל העבודה הזאת, כל מיני דברים על איך עושים את המוזיקה, שלבים, איך עושים את העיבוד, איך מקליטים, איך אחר כך, אחרי ההקלטה, משחקים עם כל מיני דברים. בשבילי חוויית חיים, אין שום ספק. אני חושב, ממרום 70 השנים, שאני יכול לומר שזה אולי הפרויקט הכי מלהיב אותי מכל הדברים שעשיתי בחיים, ועסקתי במדע וכל מיני דברים אחרים. גם שם אתה צריך להיות יצירתי, אתה מתרגש כשאתה מגלה משהו, עושה משהו, מחדש משהו, אבל פה קודם כל היה לו נופך אחר לפרויקט, ובית הוא באמת עשה לי את זה, הפרויקט הזה.
מה שעוד אפשר לומר, שזה סוג של סגירת מעגל. אמרת שאתה כתבת, שהלחנת את השירים ב-78 עד 81, לדעתי שניים הגיעו קצת יותר מאוחר. אני חשבתי עליי, אני והשירים בעצם נולדנו יחד. וואלה, אתה, היום אתה בן 42. אתמול, כן? אתמול בן 42, זה, אז אתה ילד 78. כן. איזה קטע, מה התחלה? הוא נולד ב-78, השיר הראשון, דרך אגב אני זוכר איזה היה הראשון, זה יום זה מכובד, שהפכת אותו ברוב גוניותך לטנגו. נכון. יום זה מכובד מי. יצא לסטייל, כן. אז אתה והיום זה מכובד, נולדו ביחד, איזה קטע. מכובד מאוד. מכובד. אז יום זה באמת מכובד. של שנינו. סגרנו מעגל. נדע. על שתי לחם יבצותם ימים זה מכובד מכל ימי, דיבו שב הצור עולמי. זה מכובד מכל ימי, דיבו שב הצור עולמי. השמיים ספרים כבודו, גם הארץ מלאך חסדו. ראו כי חולל עשתה ידו, כי הוא הצור פה לא תמיד. יום זה מכובד מכל ימים, כי בו שב הצור עולמי. יום זה מכובד מכל ימים, כי בו שב הצור עולמי. תמחק את השירים, השיר רק את זה, מה אתה חושב?